נפתור משוואה במספרים מרוכבים, Z הוא מספר מרוכב, X ועוד Y, I, צריך לפתור את המשוואה הזו, Z בשישית שווה 1, למצוא את כל פתרונות המשוואה הזו. אז שיש לנו חזקות ש... בוא נאמר, 2 זה עוד בסדר, אבל מ-2 ומעלה, אנחנו צריכים לעבור להצגה טריגונומטרית. המספר 1 בהצגה טריגונומטרית, בעצם מה זה 1? זה זה. זה בעצם 1, סיס 0. כן? סיס 0 זה 1, 1 כפול 1 זה 1. אז נרשום את זה. 1 סיס 0. הרדיוס הוא 1 והזווית היא 0. אז עברנו להצגה טריגונומטרית, ועכשיו שימו לב לפתרון איך אנחנו פותרים את זה. כמה שהחזקה, החזקה 6, המערך של החזקה 6, יהיה לנו 6 פתרונות. בסדר? 5, 5 פתרונות. מה שפותרים זה מיד ככה, תסתכלו. אנחנו מוציאים שורש 60 מהרדיוס, שורש 60 מהרדיוס, במקרה הזה שורש 60 של 1 זה עדיין 1. ובארגומנט, בזווית, אנחנו מיד עושים סיס 0 ומוסיפים את המחזור 360K ומחלקים ב-6. את הזווית מחלקים ב-6 ואת הרדיוס מוצאים שורש 60 מהרדיוס. וזה מחלקים. בעצם הפתרון הכללי זה 1, אני ארשום את ה-1 למרות שזה כאילו מיותר. סיס 360 חלקי 6 זה 60K. כמובן האפס לא משחק פה תפקיד. ועכשיו, בואו נקרא לפתרון 1 Z0. 0, למה אנחנו קוראים לו Z0? זה הפתרון הראשון. כדי להתרגל, כאילו אנחנו פעם מציבים K שווה 0. אז זה יוצא 1, סיס, 60 כפול 0, 0. אז זה סיס 0. ברשותכם אני אפסיק לרשום פה 1. סיס 0 דרך אגב שזה 1, הראינו קודם. פתרון שני יהיה, מוסיפים K שווה 1. סיס 60. בעצם תשימו לב שכל פעם שכופלים, אז בעצם מוסיפים. מוסיפים 60, מוסיפים 60. אז בואו נמשיך. Z2 שווה סיס 120. Z3 שווה סיס 180, שזה מינוס 1. איפה נמצא 180 פה? וזה מינוס 1. Z4 שווה... ממשיכים, עולים כל פעם ב-60, במקום כל פעם לכפול, 4 כפול 4, תזכרו שעולים בעצם 240, ויש לנו עוד פתרון, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה הפתרון האחרון, אבל אין לכם מה לדאוג, בואו נראה, זה סיס 360, הוספתי. נניח שלא שמתי לב, אתם לא צריכים להיבהל, תסתכלו, המשכתי זה 6, צריך להוסיף 60, כן? התבלבלתי, חשבתי על זה וכתבתי את זה. זה צריך להיות 300, בסדר? זה הפתרון האחרון שצריך, אבל נניח שלא שמתי לב, ממשיך, סיס 360. מה קורה שיש לנו 360 בתוך הזווית? תמיד אפשר להוריד 360. יש לכם 1000, זה פה ארגומנט 1000, תורידו 360 ועוד 360. כל עוד אפשר להוריד 360, מורידים. אני אוריד 360 וקיבלתי סיס 0. זה הפתרון הזה. כלומר, הפתרונות מתחילים לחזור על עצמם, ולכן אין צורך להמשיך. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני מודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.